איזה משוגע אחד הולך ברחוב עם פינגווין. לפתע ניגש אליו שוטר ואומר לו, אדוני, זה פינגווין, אתה לא יכול ללכת איתו ברחוב, אתה צריך לקחת אותו לגן חיות. הוא אומר לו, אוקיי, טוב, סליחה, לא ידעתי. למחרת הם הולכים שוב פעם ברחוב, המשוגע והפינגווין, ניגש אליהם השוטר, אומר לו, לא אמרתי לך שאתה צריך לקחת אותו לגן חיות? אז המשוגע אומר לו, אבל לקחתי אותו, הוא נורא נהנה, אנחנו הולכים היום לסרט.